ברסקי שולח את הכדור הזה שמאלה, עטר ינסה להגיע, מלקט טוב את הכדור, יכול גם לבעוט, הנה זה בא, איזה גול! איזה שער! ואיזו פתיחת עונה של אלירן עטר! 1-0 מכבי תל אביב! והיה שווה לחכות 46 דקות בשביל רגע כזה. זה לא רק הביתה, זה בעיקר ההשתלטות. אנחנו יודעים שלאלירן עטר יש את הכניסה הזאת משמאל לימין,